טובים במומבאי שבהודו ועובדים עם ילדים, ילדים בבית יתומים שם, ואנחנו רוצים לשמוע על העבודה היפה הזאת של מסעדות חינוך וחברה. שלום לאחת הפעילות במומבאי, מצדה שפי. שלום מצדה. בסדר, אז מה שלומכם שם? ספרי לנו על העבודה היפה. אנחנו מזמינים לכולם, אני רוצה לכל כל כך מתרוצים, ועדיין לא מעצמים את מה שעוד היה לנו בשבוע האחרון. אנחנו בעצם, הארגון שלנו, מסעדות חינוך וחברה, הוזמן על ידי קונסוליית בומביי, להגיע לחתום את חודש ישראל ולהגיע לשבוע האחרון, גם להתנדב בבית יתומים, להעביר להם מיומני כדורגל, וגם במקביל להעביר הכשרה למאמנים מכל רחבי בומביי. ועוברים עלינו ככה, ימים מאוד מאוד מעניינים ואינטנסיביים. אז בעצם מה אתם עושים איתם? אתם ממש עושים איתם אימוני ספורט וגם כל מיני הפעלות של מה? של פנאי כאלה? ספרי לנו. אני עושים, בעצם אנחנו מחלקים את הפעילות לסטיילים, אנחנו ילדים, המטרה המרכזית שלנו היא בעצם גם לתת להם אימוני ספורט המקצועיים וגם פשוט לעשות להם קצת כיף, לבוא. אנשים מחוץ לפעולות שלהם ולהביא להם איזשהם אימונים שהם קצים וחווייתיים ומעצורים בשביל הילדים. עבור המאמנים אנחנו בעצם מעבירים להם את התוכנית שלנו. אנחנו בעצם במפעלות, הייחודיות שלנו שאנחנו משתמשים בספורט, בכדורגל, במשחק הזה שכל העולם כל כך אוהב, משתמשים בזה על מנת לחנך. זאת הייחודיות של התוכנית שלנו, ופה עם המאמנים בעצם העברנו להם בשבוע האחרון הכשרה איך לשלב תכנים כמו קבוצה, כמו מנהיגות, כמו אורח חיים בריא, מתוך מאמני כדורגל. בעצם להשתמש במתודות מתוך עולם הכדורגל, דוגמאות של שחקנים, קבוצות כדורגל, ודרך זה לדבר חינוך, לדבר ערכים. עכשיו הילדים האלה הם מצדה, זה ילדים ממש... שמה, הם בבית יתומים או בשכונת עוני? זה ממש בית יתומים, הסיפור של הילדים פה, פרויקטים ספק, זה ילדים, יש פה איזו אישה אחת שעובדת במעון, שכל פעם שמסתיים למקום אחד היא יוצאת לרחוב, ותופסת את הילד הראשון שהיא יוצאת שאין לאבא ואין לאמא והוא גר ברחוב ועובד באלוהים לשמור במה הוא עובד, תופסת אותו ולקחת אותו למעון, ובעצם המעון נותן להם ממש פעם, זאת המשפחה שלהם, בשם חיים, לומדים, אני יכולה לספר לך סיפור מדהים, שהילדים האלה אנחנו הבאנו להם מדים, הבאנו להם גרביים, אבל אין להם ממש מה לעשות עם הגרביים, כאילו אף אחד, כמעט אף אחד מהילדים אין נעליים. וכתובים לי על איזה רמה של ילדים אנחנו מדברים. כן, עכשיו הם מקבלים מהספורט ומהעבודה הזאת גם כל מיני ערכים של סדר ומשטר ותחרותיות, והם... הם נהנים מזה, כלומר, ממה שאתם ראיתם, הם הולכים לקבל, לקחת את זה לחיים? בוודאי, בוודאי. אנחנו קודם כל כמו להם עוסקת סיום למאמנים, היו מאמנים בגיל 40 ו-50, שאמרו שזו אחת ההכשרות היותר קטיות שהיו להם ושהם למדו המון, וכך גם עם הילדים, אנחנו נותנים להם תכנים של שיתוף פעולה, של קבוצתיות, של לדעת להפקיד בכבוד, לא להיות אלימים, דרך הספורט, דרך המשחק, דרך כדורגל, והפידבק שאנחנו מקבלים עד עכשיו מכל הגורמים שאנחנו עובדים איתם, מהילדים ומהמאמנים, זה משהו יוצא מגדר הרגיל, גם לנו וגם להם. זה יופי, והבנתי שגם שף מהארץ הגיע, ורופאים שעשו נתוחים ועוד דברים. נכון, ובעצם, אנחנו בעצם... אורנה סוגים ומקונסוליות של ישראל בבומביי, בעצם התחיל החודש ישראל, ובחודש הזה הזמינה גם קלאט הסטרד וגם שפים, גם רופאים, גם להתאמות רפואיות, לעשות להעביר פעילויות, ובעצם אנחנו היינו הפעילות האחרונה, השבוע האחרון של הפעילות, אנחנו העברנו פה להגיד. מצדה שפי במומביי, חלק מהחבר'ה של מפעלות חינוך וחברה שעושים שם טוב לילדים בבית יתומים, תמשיכו, פעילות מבורכת, ותודה רבה לך, שם במומביי. תודה לך, אירות. תודה. אוקיי, ביי. שבת שלום, ביי ביי.